שלום לכולם. בשיעור הזה אנחנו נכיר את המושג מונופול. מונופול הוא היצרן היחידי. על מנת שנוכל להבין את ההבדל בין יצרן יחיד למספר יצרנים, בואו נחזור למה שלמדנו בשוק תחרותי. בשוק תחרותי למדנו שיש מספר רב של יצרנים, ואמרנו שיש להם עקומת היצע, עקומת היצע מצרפית. כלומר, עקומת ההיצע היא מייצגת מספר רב של יצרנים. כמובן שגם יש את עקומת הביקוש, שמייצגת מספר רב של צרכנים. ובהתאם לעקומת ההיצע והביקוש, למדנו שיש שיווי משקל. מחיר וכמות. שימו לב שציירתי עקומת היצע וביקוש רגילות, למרות שזה לא חייב להיות בצורה כזאת. ושימו לב גם דבר נוסף, שלא צירפנו פה התערבות הממשלה, לא דיברנו על יבוא ייצוא, אלא שוק תחרותי. מספר רב של יצרנים מייצרים בדיוק את אותו מוצר, יש ביניהם תחרות, ולכן בסופו של דבר המחיר שנקבע זה המחיר שכל אחד ואחד יקבל. אין יצרן שימכור במחיר אחר מיצרן אחר. זהו שוק תחרותי. מספר רב של יצרנים שמתחרים על הצרכנים, הם רוצים למכור. בסך הכל יש עקומת היצע של כולם, ובהתאם קובעים את המחיר. מה זה מונופול? מונופול הוא היצרן היחידי. רק הוא מייצר את המוצר, ולכן אין לנו כצרכנים ברירה אלא לקנות ממנו. יכול מאוד להיות שאם הוא יאלץ אותנו, כן, לקנות במחיר גבוה מדי, אולי נחליט שלא רוצים. אבל אין לנו מישהו אחר שאפשר לקנות ממנו את המוצר. ולכן המונופול באופן כללי, מכיוון שהוא היחידי, כמעט יכול לשחק עם המחיר כאוות נפשו. הוא יכול להגיד מחיר מאוד מאוד גבוה. אבל אז הוא גם צריך להסתכל על הצרכנים. הרי אם צרכנים לא יקנו, הוא לא עושה בזה שום דבר. אם הוא יוריד יותר מדי את המחיר, יכול להיות שהרווח שלו נפגע, כי הוא יכל למכור גם במחיר יותר גבוה ולהרוויח יותר. הרי אין לנו ברירה. ולכן בקורס הזה, בנושא שנקרא מונופול, אנחנו צריכים להבחין בין שני מקרים. עבור כל מקרה אני אעשה ציור בנפרד. וכדי להמחיש, אני אתן דוגמה מספרית. שימו לב. עקומת הביקוש כאן נתונה על ידי P כפול Q שווה ל-100. שווה ל-10, סליחה. כאן אני נותן עקומת ביקוש שהמשוואה שלה P שווה 10 פחות Q. בואו נבין, נכיר בהבדל, גם למדנו את זה בשיעורים הקודמים. עקומת הביקוש הזאת, אתם שמים לב ש-P כפול Q נותן מספר קבוע. P כפול Q זאת הוצאה של הצרכנים. ולכן כל עוד יש פה מספר שהוא קבוע, כלומר מכפלה נותנת מספר קבוע, ניתן להגיד שההוצאה היא קבועה. קראנו לזה ביקוש יחידתי. אחוז השינוי במחיר זהה לאחוז השינוי בכמות, כלומר הצרכנים תמיד מוצאים סכום קבוע. לעומת זאת כאן, אני גם יכול לשחק עם המשוואה להפוך אגפים. שימו לב, אם המחיר שווה ל-10 פחות Q, שזה גם הכמות היא 10 פחות P, אני רואה שהכמות תהיה 10 יחידות אם המחיר שווה 0. אבל אם המונופול מעלה לי את המחיר, הכמות שנקנה נמוכה יותר. יכול להיות שהפדיון גדל או קטן, זה כבר סיפור אחר, או ההוצאות של הצרכנים. אבל אני שם לב שהמחיר פה משפיע גם על הכמות. כנ"ל גם כאן, אבל כאן ההוצאה קבועה. הצרכנים תמיד יוציאו 10 שקלים. במקרה כזה המונופול צריך להתייחס אחרת, ולקבוע את המחיר בצורה אחרת בין גרסה כזאת של תרגיל לגרסה כזאת. אז כדי להבין, נתמקד רגע כאן. מאחר שההוצאה שלי כצרכן תמיד 10 שקלים, זה כמו שאני אבוא עם מטבע של 10 שקלים, ואני אגיד לו, תן לי מסטיקים ב10 שקלים. אם מחיר המסטיק גבוה, הוא ייתן לי פחות מסטיקים. אם המחיר נמוך, הוא ייתן לי יותר. מבחינתו, יש לו עלות לכל מסטיק שהוא מוכר, לכל יחידה. ולכן כמה שהוא ימכור פחות, עדיף לו. הרי במילה יותר ממטבע של 10 שקלים אני לא יוציא. לחילופין, אני מבחינתי הייתי מעדיף שהוא יוריד את המחיר, שאני אקבל כמה שיותר. אבל הוא המונופול, הוא יכול לקבוע, ולכן במקרה שהוא יודע שהצרכנים מוציאים סכום קבוע, אומר, חבר, אתה קונה אחד, כי המחיר הוא 10 שקלים. בגרף שלנו אני יכול לתאר את זה כך. המחיר יהיה 10 שקלים,
כי זה המקסימום שהוא יכול לבקש. הרי יש לי מטבע של 10 שקלים, לא של שטר של 20. הוא ימכור לי רק יחידה אחת. הוא לקח לעצמו את המטבע, יש לו עלות רק עבור יחידה אחת. במקרה כזה, שהצרכנים גם תלויים במחיר, אם הוא יגיד למשל שהמחיר הוא 10 שקלים, שימו לב, במחיר 10 אין כמות, הוא יודע שלא נקנה. אז הוא יוריד את המחיר, ואז יגרום לי כן לקנות. השאלה, כמה להוריד את המחיר? כי הרי אם הוא יוריד עוד את המחיר, הכמות תגדל עוד. שימו לב, במחיר 9 שקלים, אני כצרכן, שימו לב, מחיר 9, הכמות יוצאת 1. הצרכנים יהיו במצב כזה. אם נוריד ל8 שקלים, כמובן שהכמות תגדל. שימו פה 8 שקלים, 10 פחות 8, 2. תורידו למשל ל6 שקלים, הכמות תגדל אפילו יותר. 10 פחות 6, 4 יחידות. איך הוא מחליט? בואו ננסה לקחת את שתי הדוגמאות צעד אחד קדימה, כדי להבין מושגים. במקרה בהוצאה קבועה, אני מבין שהמונופול קובע זה המחיר. הוא לוקח את המקסימום, אין לו טעם לייצר יותר. נניח שיש לי משוואה total cost, עלויות הייצור. סכום קבוע, הוצאה קבועה זה גם נקרא fixed cost, והוצאה שהיא משתנה, שזה סכום פר יחידה. דוגמה, כרגע אין לי הוצאות קבועות, אבל העלות לכל יחידה היא 4 שקלים. אם אני רוצה למכור, לי זה עולה 4. במקרה כזה, קוראים לזה marginal cost, עלות שולית. כל יחידה עולה ל4 שקלים. המספר 4 פה מציג את העלות פר יחידה. marginal cost, 4 שקלים פר יחידה. אם אני ייצרתי יחידה אחת, היא עלתה לי 4 שקלים. אם קיבלתי עליה 10 שקלים, הרווחתי. בואו נראה את זה. המחיר 10 שקלים, בחרנו לייצר יחידה אחת. מה קורה מבחינת מה שנקרא פדיון? ההכנסות של המונופול, הרי זה P כפול Q. אני יודע שהפדיון חייב להיות 10, הרי הוא קבוע. מה שהצרכנים הוציאו זה הפדיון. ולכן אני יכול לראות גם בחישוב. 10 כפול 1, אכן 10 שקלים. אבל כמה הוא הרוויח? אז יש לי בעצם שתי אפשרות לחשב. אני לוקח את הפדיון ומוריד את ההוצאות, total cost. הפדיון 10 שקלים, ההוצאות 4 שקלים פר יחידה, עולה לו 4, אז הוא מרוויח 6 שקלים. אני יכול גם להראות את החישוב של הרווח בצורה מעט שונה. כך אנחנו גם בדרך כלל נפתור את התרגילים מבחינת חישוב הרווח. אני יכול לומר שהרווח של המונופול מחושב כך. יש מחיר, יש עלות ליחידה, וההפרש ביניהם נותן את הרווח פר יחידה. אם נכפיל בכמות, נדע כמה נרוויח. כלומר, המחיר הוא 10 שקלים, עולה לנו 4, הרווחנו 6 שקלים ליחידה. ייצרנו יחידה אחת, לכן הרווחנו 6 שקלים. לא יהיה שום מצב אחר שנרוויח יותר. שימו לב למה. אם נגיד שהמחיר למשל 11 שקלים, אף אחד לא יקנה. יש לנו מטבע של 10 שקלים. אנחנו מוצאים 10 שקלים ולא יותר. זה מצב לא אפשרי. אם נוריד אפילו את המחיר למעט, אני יודע שהצרכן, כן, נגיד שזה כאן, אמור לקנות יותר. כמה יותר? אז תראו, ב9 זה לא כל כך יוצא עגול ולא יוצא יפה, אז אני יכול להגיד למשל, הורדתי את המחיר ל5 שקלים. אם נציב פה 5 שקלים, ואנחנו מוצאים כ10 שקלים, זה המטבע שלנו, במקרה כזה אני מבין שהכמות גדלה לשתי יחידות. כלומר, הורדתי את המחיר כדי שהכמות תגדל. זה לא עוזר לי. למה זה לא עוזר? בואו נראה את הרווח. קיבלתי מחיר 5 שקלים ליחידה. לי עולה 4. הרווחתי שקל, ייצרתי 2 יחידות, הרווח שלי הוא רק 2 שקלים. כלומר, ברגע שהצרכנים מוצאים סכום קבוע, אין טעם למונופול להוריד את המחיר. כי אם הוא יוריד את המחיר, אולי הם יקנו יותר. אבל עדיין יש להם את אותו סכום כסף לתת לו, את אותו מטבע לתת לו. ולכן, כאשר הצרכנים מוצאים סכום קבוע, הוא מסתכל מה הסכום שהם מוכנים להוציא, אומר להם, תקנו יחידה אחת, ובזה תם הסיפור. אבל במקרה כזה, אני רואה שאם הוא מוריד את המחיר, הכמות גדלה. השאלה אם הרווח גדל, וזה לא תמיד מחייב. שימו לב, העלות שלי ליחידה 4 שקלים. בוא נעשה את זה כאן. בסדר? כל עוד אני מקבל סכום יותר גבוה מ4 שקלים, על פניו אני מרוויח. בואו נראה.
במחיר 9 שקלים ייצרתי יחידה אחת. כמה אני מרוויח? אני לוקח את המחיר, מוריד את העלות, רווח ליחידה, כפול כמות. מחיר 9 שקלים, עלות 4 שקלים, כלומר אני מרוויח 5 שקלים ליחידה. אם בחרתי לייצר יחידה אחת, זה הרווח. אוקיי? נמשיך. אם המחיר 8 שקלים, אני מייצר כמה? ראיתי 2 יחידות. כמה אני מרוויח? מחיר 8 שקלים. עולה לנו 4 שקלים. מרוויחים 4 שקלים ליחידה. ייצרנו 2. 8 שקלים. אני רואה שהרווח עלה. כלומר, במקרה כזה אני יכול לומר שהיה שווה להוריד את המחיר מ-9 ל-8 כדי להרוויח עוד. נמשיך. אם המחיר יהיה 6 שקלים, לפי מה שחישבנו הכמות, 4 יחידות. רווח. אני מקבל 6 שקלים, עולה לנו 4 שקלים. אני מרוויח 2 שקלים פר יחידה. כפול, הכמות זה 4, מרוויח 8 שקלים. מה קרה? נעצרנו, הרווח לא גדל. ואז אני מבין שאם נמשיך להוריד את המחיר, הרווח יקטן. שימו לב, אם אני מוריד את המחיר סתם דוגמה, 5 שקלים, אני אהיה כאן. 10 פחות המחיר 5, 5 יחידות. בואו נחשב את הרווח במקרה כזה. כשהמחיר 5 והכמות 5, אז לקחנו מחיר 5 שקלים, לנו עולה 4. כלומר, על כל יחידה מרוויחים שקל. אם ייצרנו 5 יחידות, הרווחנו 5 שקלים. הרווח ירד. כלומר, מצד אחד, הורדת המחיר לצרכן גרמה לו לקנות יותר. הרווח עשוי לעלות, אבל באיזשהו שלב גם עשוי לפגוע ברווחים של המונופול. ולכן, אנחנו צריכים להבין, בלי ניסוי וטעייה, כן, כל פעם, איך נדע מתי הרווח מגיע למצב הכי גבוה שאפשר. כלומר, למצב המקסימלי. וכדי שנוכל לעשות את זה, עלינו להכיר מושג שנקרא פדיון שולי. בואו נחזור לדוגמה. המחיר 10 פחות Q, אם אני רוצה להפוך Q, 10 פחות P. שימו לב, אמרנו שכל יחידה עולה לנו, שימו לב פה, 4 שקלים. וזה אומר שאם המונופול יקבל עבור כל יחידה שהוא מוכר מעבר ל4 שקלים, הוא חייב להרוויח. 4 שקלים זה מתאזן לעלות שלו, הוא לא יכול להרוויח יותר, ואם הוא יקבל מחיר או הכנסה של פחות מ4 שקלים, פחות ממה שעולה לו, הוא כמובן יפסיד. אני יודע שבמחיר 10 שקלים, כן, שימו לב, אם אני אציב פה 10 אין כמות, אז כמובן אין מה לדבר. אבל בואו נתחיל מ9 שקלים. ב9 שקלים אני מבין שאם נציב, הכמות היא 1. גם ראינו מקודם שהרווחנו, אבל בואו ניכנס למושג שנקרא פדיון. הכנסות המונופול. 9 שקלים כפול יחידה, יש לו הכנסה של 9 שקלים. כלומר, אני יכול לומר שעבור היחידה הראשונה שהוא ייצר, ההכנסה היא 9 שקלים. אני יכול גם להגיד שהפדיון השולי, זה נקרא marginal revenue, פדיון שולי, נסמן את זה ב-MR, עבור היחידה הראשונה, כאשר Q שווה 1, הייתה לו הכנסה מהיחידה של 9 שקלים. כשהוא הוריד את המחיר ל8 שקלים, ראיתי שהוא עבר למצב הזה. 10 פחות 8, הוא ייצר 2 יחידות. מה ההכנסה שלו כשהוא ייצר 2 יחידות? אז הפדיון זה מכפלת מחיר בכמות. 8 שקלים ליחידה כפול 2 יחידות, 16 שקלים. שימו לב. כשהוא ייצר יחידה אחת, ההכנסה מיחידה 9 שקלים. כשהוא ייצר 2, ההכנסה 16 שקלים. היא עלתה בעוד 7 שקלים בלבד. לא עוד 9 שקלים, לא עוד 8 שקלים, כלומר זה לא שהמחיר 8, אז היחידה ייצרה לו 8 שקלים. לפני זה היו לו 9 שקלים מהיחידה. ואם עלינו ל-16, אז התוספת, כלומר בגלל היחידה השנייה, בגלל הוזלת המחיר, יש לו הכנסה נוספת של 7 שקלים. איך אני יכול להשיג שהרווח שלו עדיין גדל? כי עולה לו 4. אם הוא מקבל 7 ועולה לו 4, הוא חייב להמשיך להרוויח. בואו נסתכל, נמשיך. אם המחיר יהיה 7 שקלים, מה קורה? נציב 7, הכמות 3. פדיון, כשהכמות 3, מכפלת מחיר בכמות.
7 זה המחיר, כפול 3, 21 שקלים. שימו לב, הפדיון גדל, אבל ההכנסה הנוספת מ-16 ל-21 זה עוד 5 שקלים בלבד. על הראשונה בעצם הייתה הכנסה של 9 שקלים. בעקבות השנייה הוא קיבל עוד 7 שקלים. בעקבות היחידה השלישית, ההכנסות צמחו ב5 שקלים בלבד. אבל אם עולה לי 4, עדיין ההכנסות גבוהות יותר מהעלות. אני עדיין חייב להמשיך להרוויח. זאת אומרת שאני מרוויח בעצם עוד שקל. אם נמשיך למצב הבא, אני מוריד את המחיר ל6 שקלים. נציב 6, נקבל 4 יחידות. אז כשאנחנו מייצרים 4 יחידות, מה הפדיון? המחיר 6, כמות 4, 24 שקלים. כלומר, התוספת הפעם היא פלוס 3 שקלים בלבד. אבל אז אני מבין שאם לי עולה 4 והתוספת היא רק 3 שקלים, מה בעצם קורה? אני הפסדתי שקל על היחידה הזאת. כלומר, אני חייב להפסיק לייצר בכמות 3 ולא להמשיך להוריד את המחיר ולייצר עוד, כי הרווח כבר לא יהיה מקסימלי. שימו לב, כשקיבלתי 9 שקלים ולי עלה 4, הרווח הוא בעצם 5. כשאני ייצרתי את היחידה השנייה וקיבלתי 7 שקלים, עלה לי 4, הוספתי לרווח עוד 3 שקלים. כשייצרתי עוד יחידה ועליה קיבלתי עוד בעצם 5 שקלים, אם עלה לי 4 זה עוד שקל. אם ייצרתי עוד יחידה ועליה קיבלתי 3 שקלים ולי עולה 4, אני מפסיד שקל, ולכן אני לא ייצר עוד יחידה כזאת. אני אפסיק לייצר 3 ולא 4. מה יהיה הרווח שלי? 5, 3 ו-1 מסתכמים ב9 שקלים. כלומר, יכלנו לחשב את הרווח של המונופול לפי ההבנה, האם הוא מקבל תוספת, זה נקרא פדיון שולי, שגבוה מכמה שעולה לו מהעלות שלו, כי אם הוא יקבל תוספת שנמוכה, כבר לא יהיה שווה לו. על מנת שלא נעשה ניסוי וטעייה, ונוכל להגיע לרווח 9 שקלים בצורה מהירה יותר, עלינו להכיר את הגרף שמתאר את הפדיון השולי. התוספת שנובעת כל פעם להכנסות. כלומר, אם נוריד את המחיר, בכמה הכנסות גדלו. אז ראינו, כשעבור יחידה אחת, הפדיון הוא 9 שקלים. כשייצרנו 2, הפדיון ירד ל7 שקלים. ב3, כן? הפדיון 21, היה קודם 16, 5 שקלים. וככה הפדיון כל פעם ירד. מכיוון שהפדיון כל פעם קטן, הגרף שמתאר אותו זה הגרף הבא. זה בעצם הפדיון השולי. גם הוא יורד מצד שמאל לצד ימין, אבל הוא לא מקביל. הוא בעצם גרף שנגזר מעקומת הביקוש. על מנת שנדע למצוא אותו, אז ניתן פה כלל, כן? אנחנו לא נתחיל לגזור פה פונקציות, אבל אנחנו צריכים לדעת את הכלל הבא. כאשר הצרכנים תלויים במחיר, כן, עקומת הביקוש, P שווה 10 פחות Q, הגרף שמתאר את הפדיון השולי, את התוספת להכנסות, זה מסומן ב-MR, זה אותו משוואה של עקומת הביקוש, אבל המקדם של Q של הכמות P2. כלומר, אני רושם פה 10 פחות 2Q. אם היה לי 10 פחות 3Q, הייתי רושם פה 10 פחות 6Q. אם היה לי למשל 10 פחות חצי Q, אם נכפיל ב-2, נקבל 10 פחות Q. אבל אם המשוואה שלי כאן היא בצורה כזאת, אז אני צריך לזכור המקדם של Q של הכמות P2. ואז אני אקבל 2Q שווה 10 פחות P. אבל אנחנו נראה את זה בתרגילים. אז כדי שאנחנו נדע כמה לייצר, יש את עקומת הביקוש. שימו לב, זה לא המקרה הזה. פה הצרכן מוציא סכום קבוע, כאן אנחנו תלויים במחיר. אנחנו צריכים לרשום לעצמנו ולסרטט את הפדיון השולי. מה יהיו תוספות של ההכנסה? ראינו שכל יחידה עולה לנו 4 שקלים, זה נקרא marginal cost, ואז אני מבין שיש פה בגרף 3 מצבים. בחלק הזה שסימנתי, הפדיון גבוה מהעלות. שימו לב, הפדיון, הקו הזה, שזה הפדיון השולי, גבוה מהעלות. בנקודת המפגש, הפדיון שווה לעלות. ובנקודה כאן, או בנקודות כאן, הפדיון יהיה נמוך מהעלות. כלומר, כל עוד אני מקבל תוספת הכנסה מעבר ל4 שקלים, אני יודע ששווה לי להמשיך להוריד את המחיר, שווה לי לגרום להם שיקנו עוד, כי גם התוספת, שהיא כל פעם פוחתת, כל עוד היא מעל 4 שקלים, אני ממשיך להגדיל את הרווחים.
ברגע שהפדיון שאני אקבל הוא כמו העלות שלי, גם 4 שקלים, שווה לי להפסיק. אני לא יכול להמשיך להגדיל את הרווחים. ואם אני אקבל תוספת, כלומר פדיון שולי, תוספת להכנסות, שזה נמוך מ4 שקלים, אני אתחיל להפסיד על יחידות ובוודאי שלא כדאי. לכן מצב מקסימלי לרווחים יהיה רק כשהפדיון השולי שווה לעלות השולית. זה המצב שיוביל אותנו לרווח שהוא מקסימלי. אז איך נמצא את הכמות הזאת? אני מציב במשוואה את עלות 4. הפדיון צריך להיות שווה לעלות, לכן 4 שווה ל-10 פחות 2Q. אני יבודד 2Q שווים ל-6, הכמות 3 יחידות. מציב פה 3. המחיר שהצרכן ישלם, לפי הגרף נמצא בנקודה הזאת, כאן למעלה. זה המחיר. כדי למצוא, תציבו את הכמות 3 כאן במשוואה של הצרכנים, במשוואת הביקוש. 10 פחות 3, 7 שקלים. זה המחיר ששווה לנו לגבות. כמה נרוויח? המחיר פחות העלות זה בעצם רווח פר יחידה. אם נכפיל בכמות, נקבל את הרווחים. מחיר 7 שקלים. עולה לנו 4, הרווחנו 3 שקלים ליחידה. אם ייצרנו 3 יחידות, הרווחנו 9 שקלים. שימו לב, זו אותה תוצאה כמו קודם. הראינו פה כרגע רק 2 דוגמאות. זה נועד לתת הבנה. אנחנו לא פתרנו תרגילים, אתם עוד לא יודעים לפתור שום דבר, אבל נתנו את ההבנה שמונופול קובע את המחיר. אבל הוא עשוי להגיד מחיר מאוד מאוד גבוה, או את המקסימום שהצרכנים יהיו מוכנים להוציא, כל עוד הביקוש יחידתי, מוציאים סכום קבוע. לא שווה לו להוריד את המחיר, כי במילא הם לא ייתנו לו יותר מ10 שקלים. כל יחידה עולה לו כסף, אז זה שהם יקנו יותר לא תורם לו. אז הוא מייצר רק אחד, מבקש את המחיר הכי גבוה שאפשר, כל עוד לא יהיו דברים נוספים שנראה בשיעור הבא. לעומת זאת, אם הצרכנים תלויים במחיר, וכשהמונופול יעלה את המחירים יקנו פחות, או כשהוא יוריד את המחירים יקנו יותר, הוא צריך להחליט אם היה שווה לו להוריד את המחיר. המושג שעוזר לנו להבין את זה נקרא פדיון שולי שמסומן ב-MR. המשוואה שלו היא נובעת או נגזרת מהמשוואה של עקומת הביקוש. אנחנו פשוט מכפילים פי 2 את המקדם של הכמות. אנחנו נראה את זה בדוגמאות. אם נשווה את הפדיון השולי לעלות, נמצא את הכמות ששווה לו לייצר, ואז נדע גם מה המחיר שהוא מבקש וכמה הוא מרוויח. אז יש הפרדה בין גרסה כזאת לגרסה שנייה. איך המונופול מתנהג? זה תלוי בצרכנים. את כל התרגילים נעשה בשיעורים הבאים, אז אני מבקש, תחזירו על זה, תבינו, וכל נושא שנתרגל, כן, נעשה תרגילים בגרסה הזאת, נעשה תרגילים בגרסה הזאת, נרחיב את האפשרויות שיש במבחנים, ואז תכירו את הנושא לעומקו, לכל הגרסאות האפשריות. אז תמשיכו איתי בשיעורים הבאים.